היום אנחנו נעשה כמה עובדות על ספינקראפט. דבר ראשון, הליוט לודוויג הוא לא נמצא בתוך החליפה. איך? הוכחה חותכת. הוכחה, לא יודע מה זה חותך, אבל אני אסביר. טוב, אני אריד. אז גם זה דמות אהובה עליי. איך? אני הולך להסביר. וויליאם הוא לא סגול פיזית. אבל מי סגול פיזית? מייקל. מכזה מישהו סגול פיזית. מכזה שפותחים לו, לא רואים גופה. כן רואים הכוונה גופה. אבל לא מישהו כאילו עם בצבע רגיל. הוא מישהו סגול פיזית. אדום פיזית. טוב. תיאוריית 3. שאנחנו רואים את ספינקראפט שם על מישהו, חליפה של פרדבר. הוא רוצח אותו. אבל פרדבר, מי זה מזכיר לנו? כולכם חושבים שזה גולדן פרדי, אלא לא. פרדבר, מפנף 4. פרדבר, ככה זה השם של גולדן פרדי. גם פרדבר זה גולדן פרדי, כי סקוט לא נראה לי היה לו איפה לשים, אז הוא פשוט עשה אותו ככה, ושם אותו במשחק וקרא לו פרדבר. טוב, והעובדה שאני יכול להסכים איתכם, שוויליאם אפטון בחיים, הוא מת, אבל איזה גופה הוא נכנס? אז יש סיכוי שהוא לקח את הגופה של ספינקראפט האחר, מה שהיה, אני לא יודע איך קוראים לו, הוא היה עוד לפני שהיה פרדי 3, או אחרי שהיה פרדי 3, אחרי כמה משחקים אחרי, המשחק השישי, הוא היה במשחק השישי, אז הוא נכנס לתוך החליפה הזאת של ספינקראפט. אז הוכחה. טוב, ובוא לעבור לשלב הבא. למה ספינקראפט מופיע רק מעט משחקים? לא כל המשחקים, למה מעט? הוא יופיע לפחות ב3 משחקים. אבל למה לא פוגשים אותו יותר? טוב, כנראה שהוא מת, ספינקראפט. אבל שוויליאם אפטון נכנס לחליפה, מה שאמרתי לכם, אז הוא עדיין חי, אז בנו מת. אני חקרתי את זה המון חקירה. ביי חברים.